טוב, בוקר טוב. אני משה ביטון, סמנכ"ל שיווק פריגת. מיכל, תודה רבה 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 על ההזמנה. זה תמיד כיף לחזור לכאן, זה הבית השני. אני בוגר תואר שני מנהל עסקים אצל מיכל, כמו רוב האנשים פה. ותמיד כיף שאת מזמינה אותנו, ככה אנחנו מתחברים לדור הצעיר, אנחנו הולכים ומזדקנים. זהו, אני, כשמיכל ביקשה שאני אגיע להעביר הרצאה וישר אמרתי לה, לא קייס סטאדי כאילו של פריגת, לא רוצה פריגת, אני כל היום פריגת, כל היום משקעות, אני רוצה רגע משהו אחר. אז היא אמרה לי, תבחר משהו שאתה אוהב, אז אמרתי לה, בכיף גדול ואני בא. ואני מכיר באמת עשרות אם לא מאות קייס סטאדי, וכשהיא אמרה לי, תבחר משהו שכאילו אתה מתחבר אליו והיית מת להיות חתום עליו, אז זה לקח שנייה וחצי, ואני מקווה שבסוף המצגת תבינו למה בחרתי בוודאפון, הייתי מת להיות חתום על המהלך הזה. ואני רוצה להתחיל בדבר הכי בסיסי, בסוף שיווק נותן מענה לצרכים ולרצונות של הצרכנים, כמי שעושה שיווק לא יום ולא יומיים, לצערי המשפט הבסיסי הזה לא מעט פעמים מתפקשש. אנחנו עדים לעשרות מאות השקות רק במדינת ישראל של לא מעט מוצרים, וככה בשנייה וחצי למישהו יש מושג מה שיעור המוצרים שמצליחים לשרוד אחרי שנה? 5, יפה, היית קרוב. מדברים על 7-8%, ותחשבו כמה אנרגיה, כמה משאבים, כמה כסף מושקע בהשקות שבסוף לא שורדות. ובסוף למה? אפשר לדבר על זה הרבה מאוד שעות, אבל משהו בתמהיל השיווק שם לא עבד, ובשורה התחתונה כנראה זה לא נתן מענה לצורך של הצרכנים שלנו. ולא מעט דברים מתפקששים שם. ובקייס סטאדי הזה אנחנו נראה משהו שהוא בעיניי היה מאוד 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 פורץ דרך, ונתן מענה לצורך בסיסי, שאף אחד לא נתן לו מענה. שימוש בחשיבה חדשנית ומתן מענה לצרכים מייצר בידול ויתרון תחרותי. הבידול הוא אחד הדברים הכי חשובים שאנחנו מתאבים אליהם ורוצים שנהיה מבודלים ואחרים ושונים מהמתחרים שלנו, וברגע שאנחנו מצליחים לייצר את הבידול, יש לנו יתרון תחרותי. בואו נדבר רגע על וודאפון. וודאפון זה חברת תקשורת בריטית בינלאומית ענקית, ספקית התקשורת הסלולרית הגדולה בעולם, ספקית השנייה בגודלה בעולם לפי מספר מנויים יותר מ-400 מיליון, ופועלת ב-30 מדינות ובצורה ישירה ובצורה עקיפה היא מגיעה גם ל-50 מדינות. כולם מדברים על זה היום, והחברות היותר רציניות תורמות גם לקהילה, הצרכנים של היום, הצרכנים הרבה יותר נבונים, לא מספיק להם שתעשה להם, תענה לצרכים שלהם, הם רוצים גם כן שתהיה מעורב בקהילה ותחזיר חזרה, ווודאפון עושה את זה בצורה מדהימה. היא הקימה קרן צדקה, בסוף היא ארגון הייטק שלוקח טכנולוגיה, והיא השתמשה ביכולות הטכנולוגיות כדי להחזיר חזרה לקהילה. והם הקימו קרן צדקה שתומכת ויוזמת פרויקטים, באמצעות מינוף הטכנולוגיה שלהם כדי לסייע ולהעצים נשים. סיפור עצוב, אבל זו האמת, ואלה עובדות, ועם עובדות לא מתווכחים. אחת מ3 נשים בטורקיה הם קורבן של התעללות במשפחה. אנחנו מכירים רק את המעטה החיצוני של טורקיה, אבל בכל מה שקשור, ואני עוד פעם מכיר טיפה את טורקיה, הייתי שם, ביליתי שם לא מעט בתקופות היותר רגועות, ויצא לי לבקר בלא מעט כפרים. ובכפרים כל הנושא של המשפחה, המשפחתיות ומעמד האישה, זה משהו שנשאר כמה עשרות שנים אחורה. נושא ערך המשפחה הוא ערך מרכזי, ולצערי האישה שמה זה מישהי שהיא יולדת ילדים, מבשלת, מנקה, מחבסת, ואין לה יותר מדי זכות לדבר. והעובדה הזאת היא עובדה נוראית, ובואו נראה מה וודאפון עשו עם זה. במרץ 2014,
הקרן, הזכיין בטורקיה למעשה הרים להנחתה ובא, אמר, יש לנו יכולות טכנולוגיות נהדרות, וזיהה את הצורך של אותם נשים שמוכות, שאין להם דרך לתקשר או לעזר באף אחד, והם הקימו אפליקציה, אני פותח רגע סוגריים, כמה אפליקציות לדעתכם מושקות ביום? נו? כמה? 1,000. 1,000, אז יפה. אלון גם יפה. ותחשבו על הסיפור הזה, ועוד הפעם זה מתחבר לשקף, אתם יודעים, בסוף מכל הרצאה, אי אפשר לזכור את הכל, ואני, אם אני מבקש כאילו שתיקחו משהו אחד מההרצאה שלי, זה פשוט לתת מענה לצרכים ורצונות של הצרכנים, להיות מדויקים שם. וזה מתחבר לכמות ההשקות שבסוף נשאר 7%, ואותו דבר גם פה. 1,000 אפליקציות ביום. מה נשאר מהם? לא הרבה. כמה באמת נותנות ערך? לא הרבה. ואנחנו מדברים על כל הסיפור של הגארבג', כמה גארבג' יש שם, ועוד משחק ועוד דברים חלולים, וכמו קלוריות, כאילו זה קלוריות חלולות. עד שמגיעים למשהו שהוא באמת מהותי, רציני, רגע, זה סיפור קטן על חולשה שלי, אחת החולשות הכי גדולות שלי זה התמצאות וניווט. Waze עשו לי שינוי בחיים. כשיש אפליקציה אמיתית שנותנת ערך ונותנת מענה לצורך אמיתי שלי, זה סיפור מצחיק, הפגישות לתל אביב הייתי יוצא שעתיים לפני כדי, לא, כאילו, כדי להגיע בזמן, וווייז פשוט שינה לי את החיים. אותו דבר, לכן אני מתקנה במהלך של וודאפון, הם גילו צורך מדהים ונתנו לו ציון, כאילו נתנו לו מענה בציון 100. הם פיתחו אפליקציה שנקראת אור אדום, ובוא נראה מה האפליקציה הזו עושה. זו כמובן אפליקציה חינמית שעוזרת לנשים להילחם באלימות. אנשים, זה עבד ככה, הנשים הכניסו 3 מספרי טלפונים של אנשים, לצורך העניין זה יכול להיות אנשים, חברים, מכרים, אבא, אמא, משטרה, ודרך האפליקציה הייתה סמויה ומוסוות באייקון של הפנס. למה? כי עוד הפעם, כל הנושא הזה הוא מעטה של סודיות. אי אפשר לבוא ולהתחיל לדבר על זה בפרסיה. זה מדינה מוסלמית, כל הנושא הזה של הגד בדקויות האלה, הוא נושא מאוד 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 רגיש. ובאמצעות טלטול, ברגע שהאישה נחשפה לאלימות, כל מה שהיא הייתה עושה זה לוקחת את הפלאפון, מנערת אותו, ואוטומטית כל אותם 3 אנשים שהיא הזינה את הטלפון שלהם, היו מקבלים התראה שהיא במצוקה, והיו יכולים לבוא ולעזור לה. עכשיו, מעבר לסיפור שזה, עוד פעם, מתן מענה לצורך האלן שלי. יש פה משהו כאילו מתן מענה לצורך אמיתי, והסיפור הטכנולוגי נתן את המענה לסיפור הזה. עכשיו הם נתקלו בעוד דבר אחד מאוד מאוד מהותי, יש משפט שאני מאוד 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 אוהב אותו, זה think global, act local. זאת אומרת, בוא תראה מה קורה הרבה מאוד, אנחנו היום כפר קטן ומועתקים דברים ממקום למקום, וכשוודאפון הגיע לטורקיה, הם היו צריכים להבין את הדקויות האלה של איך להשיק עכשיו את האפליקציה. אז כולם הבינו, יש מענה לצורך מדהים ומוצר מדהים. עכשיו, זה לא נגמר שם, ובכלל, עוד הפעם, בעולמות של השיווק היום, זה לא רק להביא מוצר טוב, זה איך לשווק אותו, ואיך לעשות את כל תמיל השיווק בציון 100. ואיך להשיק אותו, זה גם כן סיפור נורא בעייתי, כי אי אפשר לעלות בקמפיינים ולשים בילבורדים ולהתחיל לדבר על זה ברדיו, צריך לעשות את זה בצורה נורא מדויקת, בצורה סמויה, ולהגיע לקהלי היעד בצורה מאוד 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 מדויקת, בלי יותר מדי רעש. וגם פה הם עשו את זה בציון 100. הם פנו פנייה ישירה לנשים, ולצורך העניין, יש תוכניות שהן ממוקדות נשים לאיפור ולאלף ואחד דברים, וממש באמצע התוכניות האלה, הוודאפון העלו ל5-10 שניות את הנושא של האפליקציה, ואמרו לנשים, אם אתם במצוקה או צריכות עזרה, תורידו את האפליקציה. כמובן שהאפליקציה הייתה נורא ברורה והיה מאוד מונגשת ונורא קלה להורדה ולטיפול, וכל מה שהם עשו, הם פשוט שמו שם את זה. מה הם עוד עשו?
מגזין, הם השתמשו במגזינים של נשים ושמו שם QR קוד, והלכו צעדים כמו לבגדי הלבשה תחתונה לנשים, שמו שם גם כן את ה-QR קוד, ואפילו ברצועות שעבה לנשים. זאת אומרת, תחשבו על הגאונות, על הירידה לפרטים, על איך לשווק את זה בצורה הכי מדויקת, כדי, עוד הפעם, זה יכל להיות, לצורך העניין, אם היו עושים את זה בבילבורדים ובקמפיינים, זה יכל למות. כי היה לזה המון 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 התנגדויות. וזה שיווק במיטבו. למה הוא שיווק במיטבו? כי הוא נתן מענה לצורך אמיתי. אחד. שתיים, הביאו פה משהו טוב. ולמה אני מאוד התחברתי לזה, ואני הייתי מת להיות חתום על זה? כי כולנו עושים משקות, חלקם יותר מוצלחות, חלקם פחות מוצלחות, בסדר, אז הוצאנו עוד טעם, וזה בסדר, זה נחמד, זה טוב, זה אחלה. אבל זה דברים שאתה מרגיש, אתה באמת משנה סדרי בראשית ועוזר. וגם האופן שבו שיווקו את זה ועשו את זה, בעיניי זה היה מעורר השראה. התוצאות כמובן לא איחרו לבוא, מעל 250 אלף הורדות, אני נורא הופתעתי, מסתבר שכמות הפלאפוני, הסמארטפונים לנשים בטורקיה מסתכמת במיליון, שזה 25%, אני נורא הופתעתי, אבל אלה המספרים. מעל 103 אלף נשים ביקשו עזרה, סרט נראה בסוף. ומה שעושה את זה עוד הפעם נורא נורא מיוחד בעיניי זה עוד הפעם העובדה שזיהו צורך, זיקקו אותו וידעו לתת מענה מאוד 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 מדויק. עשו את זה בצורה דיסקרטית, סודית. הנושא שחברה באה ונותנת מעצמה, כל הנושא של השיווק החברתי, חברה שמשתמשת באמצעים, ביכולות, בידע, שאלה כדי לבוא ולתת מענה למשהו שהוא בעיניי מאוד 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 כואב, בעיניי היה מאוד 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 מרשים, זה חיבור לרעיונות גדולים שמשנים את העולם לטובה. אני חושב שחלק מהאחריות שלנו הוא לעשות עוד הפעם כמשווקים וכמנהלים שנמצאים בעמדות בחירות, זה לבוא וגם לדעת להחזיר לסביבה ולעשות טוב. כל הנושא של השילוב בין האונליין והאופליין והסיפור של למצוא את זה על תוויות ולמצוא את זה על איזה פס שעבה של נשים וחיבור לאונליין היה גם כן מאוד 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 מרשים. והתוצאות עוד הפעם מעבר לתוצאות, אז כמובן האפליקציה תור אדום זכתה שנה שעברה בגרנד פריקס בפסטיבל כאן 2015. הכי מגיע להם, וזה הכי מרשים והכי יפה. זהו, וממני אליכם. היום להיות אנשי שיווק, זה נהיה מקצוע מעניין, מאתגר. צרכנים שלנו לא מסתפקים, אני יכול להגיד לכם, בעולמות המזון, רק טעים. הם לא מדברים במונחים של או-או. היום הצרכן חשוף להכל. העידן היום בעיניי זה גם וגם וגם, והצרכן רוצה גם טעים, גם בריא, גם במחיר הוגן, וגם שנעזור לקהילה. ואותם משווקים וחברות שידעו לעשות את זה ולהתאים את עצמם לרוח הדברים ולצרכנים החדשים, על הצרכן הנבון, וידעו לזקק את הצרכים ואת הרצונות ולתת מענה מדויק שלוקח את כל התמיל השיווק ונותן אחד לאחד, בכל אחד ואחד מהתמילים, מענה מדויק, ידעו לנצח. זהו, ממני עליכם, תמשיכו לחלום, להשקיע. אתם חייבים להיות מצוינים כדי להצליח, ושיהיה לכם המון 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 בהצלחה. תודה רבה.